היי וזה, ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לילי למי שלא מכירה אותי ואני משחקת עם איפור. אז היום עשיתי לכם לוק גלקסיה שיכול פשוט, אתם יכולות כמוני פשוט לשים שמלה כחולה, סגולה, ורודה, לא משנה, שחורה, מה שבא לכן, לשים את הלוק הזה ולצאת לאיזה מסיבה. זה לוק מאוד מאוד צבעוני, אבל כמובן שאפשר לוותר על מה שאתן רוצות. אתן יכולות לוותר על השפתיים או לשים רק אודם, אתן יכולות לוותר על העיניים, לוותר על החיים וכן הלאה. וזה גם לוק שהוא ממש מתאים למי שהולכת עם משקפיים. אני מזכירה לכן שיש הגרלה פתוחה כרגע בערוץ שלי, אז כשאתן מסיימות לראות את הסרטון הזה, תקפצו לסרטון השלל שלי מרומא ותראו מה אני מגרילה ואיך אפשר להשתתף. ואם מעניין אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אז אנחנו נתחיל היום מהעיניים, ואני אשתמש בפרו פריימר של LA Girl בגוון הלבן. אני אשים את זה על כל האפף, עד לעצם הגבה. עם מברשת די דחוסה, אני מטשטשת את הפריימר. ואני רוצה בעצם, אני שמה פריימר לבן, כדי שהצבעים הפסטליים העזים שאני משתמשת בהם יתפסו בצורה הכי רוויה. אני הולכת להשתמש היום בכמה פלטות לעיניים. הראשונה זאת הזולו פלט, וספציפית אני רוצה להשתמש בוורוד ובסגול. חוץ מזה יש לי פה עוד איזה פלטה כזאת של גוונים קרים, ואני הולכת להשתמש בכחול. זה מליים קריים, מהווינוס 2, וזה הגוון פילטר. את הגוון הלבן, פשוט כדי לטשטש, ועכשיו אני הולכת לקבע איתו ודברים כאלה. ואולי, אולי, אולי אני גם אקח את הגוון הסגול, נראה, אולי אני אתבול עוד כזה צלליות ו... הילייטרים ודברים כאלה, כי אני רוצה שזה ימראה די צבעוני. אז על אותה מברשת אני הולכת לקחת את הגוון הלבן. זה פשוט לבן שאני דיפטתי גם פלטה של BH Cosmetics. מלכת הדיפוטים, אני... זאת לא מילה. זה פשוט צללית לבנה רגילה, היא אפילו לא הכי הכי פיגמנטית בעולם. אני פשוט משתמשת בה כדי שהבסיס יהיה טיפה פחות דביק, ויהיה לי קצת יותר קל לטשטש עליו. וגם כדי שיהיה לי קצת זמן לעבוד, בגלל שיש לי עפעף מכוסה, אני לא רוצה שהבסיס הזה בעצם יצטבר בכפל המאוד מאוד מודגש שיש לי בעין. על מברשת פלאפית כזאת, זאת מברשת שהגיעה עם המודרן רנסנס של אנסטסיה בברלי הילס, זאת מברשת נקייה. אני הולכת לקחת את הגוון פילטר, את הגוון הכחול שלנו, ואני הולכת להניח אותו בעצם בשקע, בצד הפנימי שהכי קרוב לאף. זה לוק שלא חייבים לעשות אותו מאוד סימטרי, כלומר אני יכולה גם קצת יותר להשתגע עם המיקומים, אבל חשבתי שזה יהיה נחמד דווקא כן לעשות את העיניים סימטריות. אם אתן רוצות אפשר גם שלא. אני לא כל כך דואגת שהצורה תהיה מסודרת או נקייה מדי, ואני גם בסדר עם להגיע ממש לגבה. עם MB23 של מורפי, שהמברשת שאני אוהבת של אסנס, שאני תכף אשתמש גם בה, היא דיופ. אני הולכת לקחת איתה את הגוון הסגול מפלטת הזולו, וזה גוון מאוד פיגמנטי, אפשר לראות על המברשת, אבל זה בסדר כי לא צריך להיות מסודרת מדי, ואני הולכת כן למשוך אותו החוצה, ואני ממש בסדר עם להשתמש במברשת גדולה ופלאפית, ולא להיות מדויקת מדי, כי... זה גלקסיה, זה לא הולך להיות משהו סופר מתוקתק, וזה מה שאני אוהבת בלוק הזה. עם המברשת הקודמת אני הולכת לעלות עם הכחול חזרה ולחזק אותו קצת. ועם המברשת האהובה שלי של אסנס והגוון הוורוד מפלטת הזולו, אני הולכת להניח אותו בפינה החיצונית ובזווית הפנימית קצת. אני גם אשתמש בו כדי לטשטש טיפה את המעבר. עם המברשת הראשונה והגוון הלבן, אני הולכת לטשטש מתחת לעצם הגבה, פשוט כי אין לי הרבה שטח עפעף, אין לי הרבה ספייס בין הגבה לעין, ואני לא רוצה, לא בהכרח רוצה שהצלליות יגיעו ממש עד הגבה, אז זה גם עוזר עם הטשטוש וזה גם עוזר לעשות את ההפרדה הזאת. כן. אני הולכת להשתמש בצללית סופרנובה של קולורפופ. עכשיו, יש לה פורמולה בעייתית קצת. כמו שאפשר לראות, כשהיא מתקבעת, אז היא לא זזה לשום מקום, לא משנה כמה אני אשפשף, כן? היא לא זזה, שזה ממש אחלה, אבל קצת קשה לעבוד איתה. אז מה שאני ממליצה זה לא לנסות לטשטש אותה.
אז אני צריכה להיות עכשיו קצת מדויקת בהנחה שלה. זה ממש לא צעד הכרחי, פשוט יש לי אותה והיא כאילו נראית כמו גלקסיה בפני עצמה, אז אני הולכת להשתמש בה, אבל אם יש לכם צללית אחרת, מקבילה, צללית קרם שקצת יותר קל לעבוד איתה או משהו כזה, אז אתן מוזמנות להשתמש בה, או שאפשר להשאיר את הלוק הזה גם ככה, אנחנו תכף נוסיף עליו עוד ועוד ועוד, אז זה לא קריטי. Wish me luck. אני לוקחת את האפליקטור ואני הולכת בעצם לשים אותה במרכז איפה שהשארנו קצת space, ריק, space, הבנתם? אני הולכת לעשות מין הברקה כזאת כלפי מעלה, עד הכפל. עכשיו, אני לא הולכת לפתוח את העין עד הסוף, עד שהצללית הזאת הולכת להתייבש. היא טיפה שקופה, הצללית הזאת. אז אני פשוט מחכה שזה יתייבש. אני אקרב אתכן כדי שתראו. אני לא הולכת לנסות לטשטש אותה, כי היא פשוט הולכת, כשעושים את זה, היא פשוט מתקלפת בגושים. אז ככה זה נראה בינתיים. אני הולכת לקחת עוד מוצר מעניין. זה אייליינר של אלף, בגוון פינק אופל. ואני לא הולכת כרגע להשתמש בזה בתור אייליינר, אני בעצם הולכת לשים את זה טיפה מעל הסופרנובה, וטיפה לעזור עם זה לטשטש אותה. אז יש לי זה ממש אפליקטור כזה של אייליינר, ופשוט מין מעצים כזה את הגוון, ועם משיכות כאלה לצדדים, אני פשוט משתמשת בזה כדי לטשטש קצת את הצללית הזאת, בלי להזיז אותה, אני בעצם מוסיפה חומר מעל, וספציפית אני טיפה בונה את זה כמין פס בשקע. אני כן רוצה שיהיה איזשהו גבול, אני חושבת שזה משהו שהופך את הלוק הזה לדי מעניין. זה החלק הכי כיף בכל לוק. אוקיי, אני הולכת לקחת את האינק ליינר של קאט וון די, בגוון הלבן, אני קניתי אותו ברומא, ואני הולכת לנקד איתו ולעשות קצת כוכבים, ובאזורים מסוימים אני הולכת לעשות איקסים קטנים, אם אני אצליח. מדי פעם אני מנגבת את הקצה של האייליינר, כי אני רוצה שהוא יישאר לבן, אין מה לעשות, הצלליות מלכלכות אותו קצת. אם יש לכם אייליינר ג'ל לבן ומברשת ממש ממש דקה, זה כנראה יעבוד יותר טוב, אבל לי אין. אבל זה בסדר, זה נותן איזשהו אפקט, ואנחנו תכף נשים על הכל נצנצים גם ככה. ולסיום, סוג של, אני הולכת להשתמש בצללית הזאת של סטילה, זה הגליטר אנד גלו בגוון דיימונד דאסט, שהיא מושלמת. ואני הולכת לעשות טכניקה דומה למה שעשיתי, בעצם את אותה טכניקה כמו שעשיתי ב... איפור בהשראת ליידי גאגה מהגרמיז. אני שמה על היד ואני לוקחת מברשת פלאפית, כי אני בעצם רוצה לפזר את הנצנצים ושהם לא יהיו מרוכזים מדי. אז אני כזה תופחת קצת על היד ובעצם מפזרת אותם בצורה די אקראית. אני הולכת לקחת מברשת זוויתית ואת הצללית הסגולה הקאה הזאת שהייתה בפלטה של BH Cosmetics. פשוט רוצה למלא את הגבות, אבל עם משהו שיותר על הגוון הסגול. אני עושה את זה ככה די בעדינות, כדי לתת איזשהו רמז כזה של סגול בגבות. אפשר גם כמובן ללכת הרבה יותר סגול מזה. אז נעבור לפנים, אני משתמשת בקונסילר של קולורפופ, נו פילטר, ואני שמה אותו במקומות הרגילים, אני רוצה בעיקר לאחד את האור שלי. ועם הסקלפטינג בראש של ריל טקניקס, אני הולכת לטשטש את זה. כרגיל. ועם הפודרה של RCMA אני הולכת לקבע את הקונסילר בכל מקום ששמנו אותו. אז עם המברשת של המורפי והסגול, אני הולכת בעצם למשוך אותו לזווית הפנימי, לזווית החיצונית מתחת. וזאת מברשת גדולה, זה הולך להגיע די נמוך, שזו התוצאה שאני רוצה. אם אתן רוצות תוצאה אחרת, אז תיקחו מברשת קטנה יותר. עם המברשת של אסנס והוורוד, אני הולכת לשים את זה בזווית הפנימית יותר. ועם המברשת של אנסטסיה והכחול, אני הולכת לשים את זה ממש מתחת להכל. אני הולכת לקחת את האייליינר של אלף, ולשים את זה על האפף התחתון. בגלל שהוא לא מאוד אטום, אז אני לא חייבת להיות מאוד מדויקת איתו. הוא בעיקר ייתן לי ברק. אני הולכת לשים עוד קצת מדיימונד דאסט של סטילה. על היד, ולהוסיף את זה. מאוד מאוד בריכוז יחסית גבוה, אני שמה את זה בזווית הפנימית, ופחות או יותר את מה שנשאר אני מפזרת איפה ששמנו את הכחול. אני כן אוסיף עוד איזה נקודה או שתיים עם האייליינר הלבן, וזה בעצם העיניים. אם אתן רוצות, כמובן שאפשר לשים אייליינר שחור, או שצבעוני, או מה שאתן רוצות, אני פשוט חושבת שזה יותר יפה כשזה כזה פתוח ומאושן ופחות מדויק, זה קצת יותר גלקסי בעיניי, גלקטי,
אז אני אגל ריסים, ועם הלאש פרינסס של אסנס, אהובתי, שחזרתי אליה, פשוט אין לו לעשות, זאת המסקרה אהובה עליי. אני אקרב אתכם טיפה לריסים. אז אפשר לראות שהריסים שלי ממשיכים לצמוח. זה מאוד משמח אותי. אני אעשה את העין השנייה, אם אני כבר פה. אוקיי, אז העיניים דן. בואו נעבור לשאר הפנים. עכשיו, פה אני דווקא לא רוצה להיות סימטרית. אז אני לא הולכת להיות סימטרית. אני בעצם מתחיל מצד אחד לצד שני. אני עובדת בקטמים. אני לא רוצה שהלוק של העיניים יגיע ללוק של שאר הפנים. כאילו כן רוצה שם איזושהי הפרדה מסוימת. אפשר גם יותר לטפוח את זה. איך שאתן רוצות. לבלי. אני עכשיו אקח את הוורוד ואני אשים את זה בחלקים נוספים. ואני מנסה לשמור פה על הצורה הטבעית של הפנים שלי. כלומר, אני לא רוצה להגיע נמוך מדי בלחיים למשל. כי אני כן רוצה שזה עדיין ייתן לי איזשהו מראה מחוטב כזה לפנים, אני לא יודעת איך לקרוא לזה. זאת מברשת קצת תחוסה, אז אני אצטרך להיות זהירה לא להניח יותר מדי פיגמנט, וכן להיות מאוד עדינה עם זה ולטשטש. עכשיו, אני לא רוצה לטשטש יותר מדי בין הצבעים, אני עדיין רוצה שיהיה מעבר צבעים, ואני הולכת לחזור ללבן שלנו, ובעצם להוסיף גם את הלובן הזה, בעיקר בגבולות. זה ממש תהליך כזה של לבנות ולמקם ולחזק במקומות מסוימים וכן הלאה. אז עכשיו, לפני שאני אשים נצנצים ונקודות לבנות, כי אני הולכת לעשות את זה גם בפנים, אני הולכת לשים הילייט. ובדיוק למטרה הזאת יש לי את פלטת ההיילייטרים שלי של BH Cosmetics, שיש לה הילייטרים בכל מיני צבעים, אז אני אשתמש בעיקר בקווין, שזה הכחול, On Point שזה הוורוד ו-Illusion שזה הסגול, obviously. ממש עם המברשת הזאת שהשתמשתי בה כבר לוורוד, אני הולכת להשתמש בהיילייט הוורוד. אני לא רוצה שהכל יהיה מבריק, למרות שזה מפתה, אבל אני אשים אותו כזה איפשהו פה באמצע. אני רוצה בעצם שאיפה שיש לי את הוורוד בגבול העליון, אני אקבל גם הערה ורודה. על המברשת הזאת אני אשתמש בקווין, בהיילייט הכחול. איפה אני אשים אותו? אשים אותו על האף. האף שלי מעולם לא היה כחול יותר. וטיפה פה. טיפה פה. אני מאלתרת למקרה שזה לא ברור. ועם המברשת של מורפי, שעליה שמנו את הצללית הסגולה בעיניים, אני אקח את אילוז'ן, שזה ההיילייט הסגול, ואני אשים אותו איפה שלא שמתי שום דבר אחר, בייסיקלי. אז יש לי פה כזה מין מעבר צבעים, שתכלס רק אני רואה אותו, אפשר לומר. אז אני עכשיו ליצן הגלקסיה, ואני הולכת לשים נקודות לבנות. שלה יותר מדי אישית, כרגיל. אני מקווה שעל הפרצוף זה ילך קצת יותר טוב, כי צריך נקודות קצת יותר גדולות. אני קצת מתייחסת לזה כמו לנמשים, כלומר אני רוצה שיהיה לי ריכוז יותר גבוה על האף. כאילו תכלס די הסתרתי לעצמי את הנמשים, שזה לא לוק שאני רגילה אליו. כמובן שעל כל אחד מהצעדים פה אפשר לוותר, לעשות עם מוצרים אחרים. אני פשוט משתמשת במה שיש לי. בכללי אני חושבת שזה ממש אחלה להיות מסוגלת פשוט כזה לקחת טיפור וליצור בעצם תחפושת מאפס, כאילו הרבה פעמים האיפור פשוט יכול להיות התחפושת, שזה מהמם בעיניי. אני אנסה לעשות איקסים למרות שכבר גילינו שזה לא הדבר המושלם לזה. על הפנים זה עובד קצת יותר טוב כמו שחשדתי. וכל שנותר לעשות בפנים, כלומר בלחיים, זה להוסיף את הנצנצים. אז אני אעשה את זה עם מברשת קצת יותר גדולה, זאת מברשת הילייט שאני משתמשת בה, של BH Cosmetics. כן, אני חושבת שזהו לפנים. אז נשאר רק השפתיים. אז אני הולכת לקחת את הצללית הכחולה, ואני מניחה אותה בחלק העליון. אני עושה משהו קצת אוונגרדי כזה עם השפתיים. ובחלק התחתון. ואני אקח את הצללית הזגודה, ושים אותה
בזווית החיצוני. ואני הולכת לשים את השפתון, את האולטרה סאטין ליפ בגוון So Wavy של קולור פופ, שזה פשוט סגול היסטרי. קצת קשה לעשות את זה מסודר כשאני לא רואה את קו השפתיים שלי כי תשטשתי אותו. אני כמובן עוברת את קו השפתיים הטבעי שלי באיזה מטר. אני לוקחת על האצבע את קווין ההיילייטר הכחול שהשתמשתי בו, כמו שראיתן, חלק העליון, מטשטשת אותו כלפי מעלה. את אילוז'ן הסגול אני שמה במרכז, נתתי לעצמי מכה בשן. ואת און פוינט אני שמה בצדדים, זה הוורוד. ואם זה לא מספיק אני לוקחת את האייליינר של אלף, ואני בעצם מציירת פס על החלק העליון כדי להוסיף איזה אקסטרה משהו שם, וגם בחלק התחתון, רק באמצע, זה מדגדג. אז זה הלוק הסופי, זה כל הפנים, אבל אתן יכולות לקחת איזה אלמנט שאתן רוצות, לוותר על השפתיים, לוותר על העיניים וכן הלאה, וזה גם ממש אחלה לוק למי שהולכת עם משקפיים, כמו שאתן יכולות לראות על המסך. אני מקווה שנתתי לכם קצת השראה לדברים שאפשר לעשות בבית, תחפשות קלות רק עם צלליות ואייליינר וכל מה שיש לכם בבית, ואם אין לכם מוצר מסוים, אפשר לחלוטין לוותר על חלק מהשלבים, או להחליף את המוצר שאני השתמשתי פה במוצר שיש לכן, שיכול לתפקד בצורה דומה. אז אני מעודדת אתכן לשחק עם האיפור שלכן, במיוחד בפורים. ואני מזכירה לכן שיש הגרלה פתוחה בערוץ שלי, אז תקפצו לסרטון השלל שלי מרומא, תראו מה אני מגרילה ואיך אפשר להשתתף, ותודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.